3-14 בתערוכה מאוד מאוד מיוחדת בשיתוף עם גלריית ברבור שנועדה למסור את האהבה שלנו לאמן פסח סלובוסקי שהוא היה גם מורה, גם אמן ירושלמי ודמות מאוד חשובה ומוערכת בעולם האמנות הישראלי. לא היה לו העניין הזה של אני האומן, הוא היה כל כך נדיב. והתערוכה הזאת בשבילי משקפת את התשובה שלנו לנדיבות שלו. פסח הלך לעולמו, ועולמו נשאר איתנו. יש איזה משהו מיוחד, יותר אינטימי, יותר כאילו מעבר לאומנות. פה זה אנשים שהכירו אישית את פסח, וכאילו העובדה שהם הכירו אותו אישית באה קצת לפני. התערוכה של פסח הייתה צריכה להתקיים לפני הקורונה, והיא נדחתה ונדחתה ונדחתה, ועכשיו אנחנו במקום החדש שלנו, אז יש לה מקום אפילו יותר, אני חושב, מכובד ומתאים ממה שהיה לפני. אני מקווה שיבואו הרבה אנשים, אבל בקבוצות קטנות. הפתעה, הפתיחה, אני ידעתי פתאומי, ממש קפצתי בשמחה. עכשיו, תקופה קורונה, לא מקבלים הרבה שמחות, הנה יש אפשרות. אני חושב שהם בקום שלא מתמלא, והנה ברבור ומלא את הבקום של התרבות. שמח שהתקשרו גם עם כל השאר בזה, שגם היה סיפור שהעירייה לא רוצה אותו. ואני חושב שאתם תובילו פה כל התרבות ירושלמי, לא רק לירושלמי, אלא לכל ישראל. אבל מיפו עד אגריפס, פעם שביעית שזה קורה, זה היה יום מעולה, זה היה כל כך נעים לראות סוף סוף מחול, להסתובב. הצגנו היום 4 עבודות, כל עבודה פעמיים, הגיעו בסביבות 300 איש, מאוד מכובד יחסית לזמנים בהם אנחנו נמצאים. לנהל פסטיבל בתקופת קורונה זה אתגר בפני עצמו. הגשו אלינו המון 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 עבודות ויוצרים מצוינים, והיינו צריכים לבחור מאוד מעט אנשים, אבל באמת בחרנו את המיטב, את היוצרים הכי רלוונטיים לפסטיבל שלנו, שמדברים את השפה שלנו. אנחנו רוצים שיהיה פה תרבות ותהיה אומנות, ואנשים יבואו לצפות לייב במחול, כי המדיה הזאת צריכה את זה. והקהל צריך את זה. הקהל, האומנים, זה הדבר הכי חשוב לנו. כמה אפשר לראות נטפליקס? כמה? כמה זה? 10 מטר מפה, 5 מטר מפה. אז יש גלריה שפתחתי, שנקראת גלריה יהלום. ואיילה לנדאו מציגה שם את העבודה שלה, את התערוכה שלה, פרק. Okay. יש מדף להוצאות עצמאיות. הבירוקרטיה של הפקת התערוכה פה מצטמצמת ללחיצת יד והליכה מהירה למקסימום.
גופי תאובה. כן. 84 שקל. שזה חריגה של 84 שקל מתקציב הגלריה. אין פה רומנטיקה. אני פותח את הדלת. בפעם הראשונה זה היה, אתה יודע, מפתיע. Repeat, keep it in the spot.